דודי פטין, בוקר טוב. בוקר טוב לכם. תכל'ס, זה ההמנון הכי... ברור. עיתונאי, מבקר מוזיקה, מרצה, שדרן, יוזם דודיפדיה, איש אשכולות. ובאנו לדבר אכן על שירי מונדיאל. מה יש במונדיאל שמוציא את הסגנונות המוזיקליים השונים האלה, את היציאות האלה כל כמה שנים? תקשיב, זה כמו אירוויזיון, סוג של אירוויזיון. כל אחד רוצה... מוזיקה טובה. מוזיקה טובה. כל אחד רוצה כאילו להיות, אתה יודע, זה סוג של ממלכתיות. זה כאילו אם אתה נבחרת לשיר שיר באירוויזיון, אז אתה... זו תהילת עולם. תהילת עולם, כל מיליוני צופים, מיליארדי צופים, כל העולם. כמובן שיש לך גרסאות רשמיות, גרסאות לא רשמיות, תחרות מי... תחרותיות מי יקבל את ה... השיר הרשמי. השיר הנכסף, הרשמי, כן? היו גם קסחים לאורך השנים, נדבר עליהם. בוא נתחיל עם ההתחלה. ההתחלה